אז אני רוצה היום שנושא דבר פשוט, לקחתי שאלות מבחנים שהיו. כבר אני מקווה, כשעברתם על שאלות ראיתם שאין דברים חדשים, הדברים חוזרים על עצמם בצורה כזו או אחרת. יש לי אבל שני נושאים חדשים שלא דיברנו עליהם, שאני רוצה כעת לדבר עליהם בקיצור. נדבר על זה מבחינה טכנית בהרחבה, כשאנחנו נגיע לנושאים האלה בתחום הטכני. אבל אני רוצה פה קצת בנושא הזה של הנוהל, כי זה מופיע גם בשאלות הנוהל. רגע, סליחה. מישהו שמסתיר את עצמו. טוב, אז כך, שני הנושאים, אני רוצה לדבר בכמה משפטים על נושא של לוויינים. לוויינים שלך עובר רדיו, אולי בעצם לוויינים באופן כללי. ועל השיטה של תקשורת ספרתית. אלה שני נושאים שאני רוצה שנבין אותם. ואני אתחיל קודם... שיטות קרינה, אתה מדבר על A3, זה וככה? לא צריך, ממש לא. אני אומר לכם בפרוש דברים שלא צריך. אני אהיה פה עם איזו שאלה כזו, אנחנו פשוט... בדיוק. אז כך, אני אתחיל קודם דווקא נושא הממסרים, כי הדברים שאני רוצה לדבר עליהם קשורים למה שנקרא ממסר בצורה כזו או אחרת. אנחנו מחלקים את הספקטרום התדרים שלנו לכמה תחומים, שגם עליהם כשנגיע לתקשורת נדבר. שני תחומים חשובים לנו מבחינת הידע, זה תחום שנקרא בשם תחום התדר הגבוה מאוד, או נתחיל קודם מהתדר הגבוה, כן. מה שנקרא AF. זהו תחום שבעיקרו, אני מדגיש את זה כי זה, במבחנים נוהגים לשאול את השאלות האלה. מבחינת דרגה ד', אנחנו הולכים הרי לדרגה ד', או שנקרא דרגה טכנית, אסור לעבוד על התחום הזה. התחום הזה הוא עד 30 מגה-הרץ. אנחנו נדייק יותר, ואנחנו בהמשך אנחנו נפרט שזה מ-3 מגה עד 30 מגה, ומתחת לזה גם אסור. ד' זה עד 30? מה פתאום? לא הבנתי מה אמרת. לא, תדר גבוה אסור לנו לעבוד בדרגת ד', תדר גבוה מוגדר עד תדר 30 מגה-הרץ. בסדר? בתחום הזה, המיוחד בו, שאנחנו יכולים להגיע למרחקים מאוד מאוד גדולים על כדור הארץ, עם הספקי שידור מאוד מאוד קטנים. אני יכול עם הספקים של וטים בודדים להקיף את כדור הארץ. כמובן אנחנו רוצים שיהיו תנאים מסוימים וכו' וכו', אבל בעיקרון, אין בעיה. בתחום הזה, במשפט אחד, בתחום הזה הגלים לא עוברים בקו ישר, אלא כמעט בכל התחום הזה, הגלים מגיעים לעבר היונוספירה ומוחזרים כמראה, פוגעים בחזרה ביבשה או בים, מוחזרים בחזרה ליונוספירה וחוזר חלילה. זאת אומרת, אם זהו כדור הארץ, ומסביב כדור הארץ יש לנו את האטמוספירה, החלק העליון ביותר של האטמוספירה נקרא בשם יונוספירה, כי יש שם יונים. מה זה בדיוק היונים אנחנו נדבר בהמשך, זה לא קטע שחשוב לנו כאן בנוהל הקשר. וכאשר אנחנו משדרים בתחום הזה עד ה-30 מגה, הנה אם יש לי פה את תחנת השידור, אז הגל בעיקרון מגיע עד ליונוספירה, מוחזר משם בחזרה לכדור הארץ, ובעיקרון יכול אחר כך לדלג הלאה, בצורה כזו. הספקי השידור כמובן תלוי בתנאי התפשטות גלים ובדברים נוספים שאנחנו נדבר עליהם, כמו יום ולילה וכו', אבל באופן כללי כך מתנאי בגן. בהספקים מאוד מאוד נמוכים אנחנו
בעבר הרחוק, היום פשוט כל המשדרים באים מספקים גדולים, כן, יחסית, אבל בזמנו בנינו משדרים בספק של ואט, שני ואט, שלושה, חמישה ואט. הגענו לכל מקום בעולם. לא הייתה בעיה. כמובן, ברוב מקרים זה נעשה בעבר בשידורי מורס, שהוא חודר יותר טוב את הרעש, וגם כשהיחס בין אות לרעש הנקלט הוא סביר, אז שומעים. מה שאתם רואים פה, זה דבר די מעניין, שישנם אזורים שהגל בעצם חולף מעליהם, הוא מדלג מעליהם, ובאותם אזורים אין קליטה. זאת אומרת, אם תסתכלו פה על האזור הזה למשל, אם אתה משנה את הזווית, אז אתה יכול לחסוך. אז האזור הזה, זהו בעצם מה שנקרא שטח מת, ובאזור הזה לא קולטים. זאת אומרת, אתה יכול למשל לתת מין דילוק כזה לעבר ארצות הברית, ואירופה לא ישמעו אותך. אתה קופץ מעלי. אם אתה משחק עם הזוויות שלך? כמעט בלתי אפשר לשחק עם הזוויות. למה? כי מי שקובע כאן זה בעיקר גובה יונוספירה. גובה יונוספירה... זה לא כיוון האנטנה? לא, לא. האנטנה משנה מעט, אבל לא משמעותי. לא משמעותי. לא, אתה לוקח פה אנטנה כיוונית? עם אנטנה כיוונית, כן. אז איך... זה לא משמעותי, זה ממש עד כדי כך. זאת אומרת, השינויים הם כל כך מינוריים שאני אפילו לא מכניס את זה כפרמטר. אבל אם אתה רוצה... אני יודע שהתיאוריה נראית לא... לא הגיונית. אני מסתכל, אתה לוקח זווית כזו. למה לפה ולא משנה? זה לא משדר בזווית. לא, לא, אין בעיה. אתה משדר לכיוון השני. לא השני, אלא 90 מעלות למעלה. זאת אומרת, יש פה את הרעות המשחק הזה. וכמו שאתה לוקח כדור, זה רק למעלה נופל לך בחזרה על הראש. אז מה עשית? עוד פעם. לא, לא, זה ממש כך. אבל אם אני זורק אותי בזווית, אני לא יודע באיזה זווית אני זורק. אתה לא יכול לזרוק אותו בזווית. הזווית קרינה, שאנחנו מדבר על מה זה בכלל, כן? היא תלויה אומנם קצת באנטנה, היא תלויה אבל בעיקר בגובה האנטנה מעל הקרקע, וגובה האנטנה מעל הקרקע הוא לא משמעותי. כמה אתה? 10 מטר, 20 מטר, 30 מטר מעל הקרקע, מעל הגג שלך? זה לא משמעותי. אז זה עוד כמה מעלות למעלה, עוד כמה מעלות למטה. עלית קצת במעלות למעלה, הגל בורח על החלל. ירדת למטה, אין לך החזרה באזור שיש שם יונים. כי לא בכל העולם יש יונים באותו זמן. בואו נפרט את זה יותר בעתיד. זה כמעט ולא משפיע. זה כמעט ולא משפיע. אז יש לנו שטח מת, וקרוב לתחנה, מרחק של עשרות קילומטרים בודדים, כן אפשר לקלוט באיכות ממש ממש גרוע. זאת אומרת, לדוגמה, אני... משדר מכאן, אז בוא נאמר, בנתניה עוד יכולים איכשהו ככה מתאמצים לשמוע אותי, החיפה אם לא ישמעו אותי בכלל. ולעומת זאת באירופה, נניח ויש לי דילוג לעבר אירופה, שומעים אותי מצוין, כאילו שאני מעבר לחלון. בסדר. אז זה מה שקורה בערך בתחום הזה של ה-HF, עם כל מיני מגבלות שנדבר על זה בהמשך, זה לא כל כך פשוט, אבל... וזה הטבע ברא, זאת אומרת, אין לי אפשרות פה לשנות הרבה, שתבינו את זה, אין אפשרות לשנות הרבה. יש פה עניין של כתמי שמש ושערות על השמש וכל מיני גורמים אחרים שנדבר אליהם. זאת אומרת, לנו אין כמעט שליטה, לא כמעט, אין לנו שליטה על דבר הזה. כן. ובתחומים אחרים. רגע, שנייה. אז... אני לא יודע תחומים אחרים, אני לומד לאט לאט. התחום שבא אחרי זה שמעניין אותנו, או אתכם, זה תחום שמתחיל בעצם מ-144 מגה. התחום הזה, שהוא בין 144 מגה הרץ עד 146 מגה הרץ, התחום הזה נקרא בשם תחום התגם, תדר גבוה מאוד, או VHF. יש לנו פה 2 מגה הרץ, וכאן הוא, זהו כבר התחום שלכם. זאת אומרת, ברישיון שלכם ניתן לעבוד בתחום הזה. זה שלנו? זה כמה מטר מוכרח? זה 2 מטר. זה התחום שלנו? כן. מה התחום כולל של ביט? מה זאת אומרת, מה הוא כולל? מה הוא כולל? לא, מה התחום שלו? 144 עד 146. חובבים. כן, כן, אני מדבר על חובבים. ובכלל אני לא יכול לעבוד שם. ה-VHF? כן. מ-30 מגה עד 300 מגה. אבל את החלוקה הזו אנחנו נעשה בהמשך, כשנדבר על כל תחום ותחום, איך הוא מתאפיין. רגע, מ-30 מגה עד מה? עד 300 מגה. אבל בתוך התחום הזה, יש לנו את החלק הזה. יש גם איזשהו תחום ב-50 מגה הרץ, ואני פשוט לא זוכר אם הוא ניתן לדרגת ד' או לא. צריך להסתכל ב... נדמה לי שכן. יכול להיות שכן. יכול להיות.
בתחום הזה, ובתחומים שמעל, מעל, כוונה בתדרים יותר גבוהים, כי בעשית מותר לכם גם לעבוד על תדר, על כל התחומים, מ-144 עד האינסוף, שתבינו את זה. אבל התחומים החשובים לנו, זה התחום הזה, והתחום של בין 430 מגה הרץ עד 440 מגה הרץ. התחום הזה שנקרא תדר אולטרה גבוה, UHF, יש שם תחום של 10 מגה הרץ. בתחומים האלה... שם עובדים גם השלטים של הרכבים. מה? שם עובדים גם השלטים של הרכבים. 433 מגה. כן, נכון. זה תדר מוכר בינלאומי שמותר לעבוד מספקים מאוד מאוד קטנים וככה. בתחומים האלו הגלים מתפשטים בקווים ישרים בלבד. זאת אומרת, אנטנת המקלט צריכה לראות את אנטנת המשדר. כשאני מכוון לראות, זאת אומרת, זה לא חייב להיות ראייה בעין, כי יכול להיות עננים בדרך וכל מיני דברים כאלה, כן? אבל הר, למשל, בניין גבוה, יכול למנוע, הוא גורם להנחתה מאוד משמעותית של הגלים האלה, והוא בפירוש יכול לגרום לכך שהגל לא יעבור מאנטנת המשדר לעבר אנטנת המקלט. זאת אומרת, במילים אחרות, אני צריך קו ראייה בין האנטנות. דבר נוסף מעניין בתחום הזה, אם אמרנו שבתחום של התדר הגבוה הגלים מוחזרים מהיונוספירה, הגלים האלה חודרים דרך היונוספירה לעבר החלל, ולכן תקשורת לוויינים, תקשורת עם הלוויין, שהלוויין נמצא מעבר לתחום היונוספירה, הוא אך ורק בתחומים האלה ומעלה. כי מתחת לזה הגל פשוט יחזור. ה-VHF מתנהג כמו מה? VHF של אותו דבר, מתנהגים באותה צורה. כמו שאמרנו, קו ראייה, ונותן את המשדר, נותן את המקלט, ושניהם חודרים היטב את היונוספירה. נגיד, ה-VHF הוא יותר טוב לגליות הזו. לאיזה גליות? משהו שדומה ל-HF, זאת אומרת... לא, קו ישר. כן, אבל אתה רואה במעשי, ה-VHF, יש לך פחות בעיות של ניסוחים, של קווים ישרים. איך אומרים, הקו מתעקם, הוא לא לגמרי, אם אני יכול להתנסח ככה. תסתכל על המוניות, הן יושבות עם VHF, מסתדרות בלי ממסרים, הרבה יותר טוב מאשר עם UHF. מפני שיש להם בתחנת האם שלהם, אנטנה מאוד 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 גבוהה. כן, אבל יחד עם זה, ה-VHF מאפשר יותר את ה... לא. אתה צריך לגעת בנקודה אחרת, ב-UHF יש הנחתה יותר גדולה באוויר. אבל מבחינת הקווי ראייה, זה אותו דבר. יש אופני שידור מאוד מיוחדים שהגלים יכולים להתעקם, אבל אלה דברים יוצאי דופן. כמו למשל כל מיני תעלות אטמוספריות. טוב, זה העניין של טבע. שנוצרות, כן, ברגעים מסוימים, בשעות מסוימות, ובפעמיים בשנה, פעם אחת בתקופת... המעבר, באביב אצלנו, כן? ופעם שנייה במעבר לחורף. בסדר, זה כבר טוב. לא, אז לא זה אני מדבר. זה כפות מזג אוויר, מה אתה מדבר? בדיוק. אני מדבר על דברים שהם קבועים. בסדר? אז מה שקבוע הוא שהתחומים מעל תדר של, התחלנו, מה-144 מגה ומעלה, גם הג'יגה וכך הלאה, הגלים מתפשטים בקווים ישרים. ולכן גם משתמשים בהם כתמסורת לעבר לוויינים וכך הלאה, כי הם גם חודרים את היונוספירה. כמובן, לכל תחום תדרים יש גם תכונות נוספות, כמו דעיכה, דעיכה במים וכל מיני דברים אחרים, שאנחנו נדבר על זה בעתיד. מים, הזכרתי מים, כי מים יש פשוט באוויר. מה הבעיה פה? כאן מתחילה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו, שבתוך תחום המדינה, קשה לנו מאוד ליצור קשרים בתחום ה-HF. התחום הזה מיועד לתקשורת בחוץ לארץ. יש איזשהם תחומים, בתחומי התדר הנמוך דווקא, שאנחנו כן מצליחים איכשהו ליצור קשר, ואנחנו באמת בימי שבתות בבוקר על 7 מגה הרץ, וצריכים ליצור קשר די יפה, כמעט מהצפון ועד הדרום. אבל גם
משהו עד שעות הצהריים בלבד, ואחרי זה, בגלל בעיות אטמוספריות וכך הלאה, הקשר נעלם, נדבר על זה בהמשך. לכן אני לא מתייחס לתחום הזה עם תקשורת למרחקים קצרים. בשנים האחרונות אנחנו מנסים להעביר איזשהו הסכמה עם משרד התקשורת שיפתחו לנו את תחום החמישה מגה הרץ, שהוא גם בתוך התחום הזה, שהוא מאפשר תקשורת בזמן חירום בשיטה מאוד מאוד מיוחדת למרחקים של כמה מאות קילומטרים בודדים. מאוד חשוב לנו, כי הרי בתחום ה-VHF אתה לא יכול להגיע למרחקים גדולים אלא הכי הרבה עד האופק. ומה קורה אם אני רוצה להתקשר מפה נניח לאילת? אני לא יכול, כי בתחום הזה אני, יש לי, הטווח הוא יותר מדי גדול. אבל אין לך בעיה של קו ראייה? יש לי מאוד בעיה של קו ראייה. אתה גר בקומה גבוהה, בבית גבוה? אתה רואה את אילת? אתה רואה, זה לא בעיה של העין, בעיה של קו ראייה. קו ראייה זה לא שאתה רואה ממש בעין, לא. אין ערים בדרך? יש לך את הערים בדרך, יש את הקמומיות של כדור הארץ. יש את הבעיה של הקמומיות של כדור הארץ. דרך אגב, מי ש... לא יודע כמה... שמעתי כן מישהו כאן יש לו איזה יכטה או משהו כזה? כן? איזה מרחק אתה יכול להגיע בין יכטה ליכטה? אף אחד לא מפריע לך בדרך, אתה אומר. זה גודל של 10 מייל. 15 קילומטר? זה הכל. עם איזה מכשירים? לא חשוב מכשירים. מכשיר VHF על אנטנה בגובה של 12 מטר. 12 מטר אפילו. דרך אגב, יש הרבה אתרים באינטרנט שאתה שם את גובה האנטנה של יכטה אחת או ספינה אחת, ספינה שנייה, ואתה רואה את המרחק. אתה יכול אולי קצת עוד, בגלל כיפופים וכך הלאה, להגיע עוד איזה... אבל יש קמומיות כדור הארץ וזה משפיע מאוד. אתה מבין? והנה, אנחנו מדברים על הים שבעצם אין לך ערים, אין לך גבעות, אין לך שום דבר. האנטנה יחסית די גבוהה, אתה יודע מה זה 12 מטר? משהו כמו 4 קומות, והמרחקים קצרים. מסתבר שבתחום החמישה מגה הרץ, תחום מאוד מאוד מיוחד, הגלים גם מתנהגים בצורה מאוד מיוחדת, ואם בתחום הזה אנחנו נשדר, מה שאתה קודם ניסית לומר, ממש ממש לעבר האטמוספירה, אז הגלים כאילו מגיעים לשם ונופלים עלינו בחזרה. הנופלים עלינו, זאת אומרת, מכסים את ה-400, 600, 800 קילומטר שאנחנו רוצים. בעולם הבינו את הדבר הזה, ולאט לאט עוד מדינה ועוד מדינה ועוד מדינה פותחת את התדרים האלה לחובבי רדיו, אבל לא באופן רציף, אלא בערוצי תקשורת, בצ'נלים. זאת אומרת, יש לך תדר, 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 מספר תדרים כאלה בודדים שביניהם אתה יכול לדלג. בשעת חירום זה מאוד חשוב, שאתה לא תחפש את החבר שלך איפה הוא נמצא, אלא אתה יודע בדיוק איפה הוא נמצא, ויש לך 4-5 אפשרויות ורק שם הוא יכול להימצא. בינתיים אין לנו את האישור לעבוד על 5 מגה, אז אנחנו עדיין נמצאים בתחום הזה לתקשורת בתוך הארץ. אני מדבר על 5 מגה, באיזה ספיקים אתה מדבר? המשדרים שלנו, אתה רוצה, אתה לא רוצה, זה משדרים של ה-HF שלנו, שאני לא חושב שיש פחות מ-100, יש פחות מ-100 ואט, כן? יש היום את הקטנים של 10 ואט, אבל ברוב המקרים זה מדובר על 100 ואט. אתה אומר, 100 ואט אתה יכול לעשות 800 קילומטר. כן. ב-HF. כי אם היית עושה את זה ב-VHF, הייתי יכול לעשות את זה בספק הרבה יותר נמוך. רק הגלים פשוט לא מגיעים, בגלל בעיות קרקע וכו'. אוקיי, אני רוצה אבל פה להגיע למרחקים יותר גדולים, וכמו שאמרתי, בתחום הזה, בניינים מפריעים, הר מפריע, וכל דבר אחר שיש לנו בשטח מפריע, ולכן אנחנו עובדים עם ממסרים. לאגודה יש מספר לא מבוטל של ממסרים, שמכסים חלק גדול מהמדינה. יש לנו מאילת ועד הגליל, שכל ממסר נמצא במקום יחסית גבוה. כן, זה מה שנקרא ריפיטר, כן. ברוב מקרים אנחנו מצליחים להגיע למקומות די גבוהים, כך שכשאתה נמצא באותו מקום, אז מבחינת ראייה אתה רואה שטח די נרחב של הארץ. עכשיו, מה זה ממסר? ואני מדבר על דיבור, ממסרי דיבור ברגע זה. תארו לכם שיש לי פה איזה בניין גבוה, נכנסתי כאן איזושהי אנטנה, מהאנטנה הזו רואה שטח, בואו נאמר, רדיוס של 100 קילומטר לכל כיוון. יש לי כאן איזשהו מכשירון קטן, בהספק זעיר של ואטים בודדים נניח. זה יכול להיות מכשיר שהוא נייד ביד, זה יכול להיות מכשיר
נמצא ברכב, אולי עם ספק קצת יותר גבוה, ואני רוצה ליצור קשר עם איזשהו מכשיר אחר שנמצא במקום הזה. וכמובן, יש לי כאן בניינים ורחובות ודברים שמפריעים, ואני לא יכול ליצור קשר ישיר בין שני המכשירים. אני נעזר בממסר. מה שיש לנו בממסר זה מערכת של משדר מקלט, שהם עובדים 24 שעות ביממה, כל ימות השנה. אין שם אף אחד, הכל אוטומטי. זאת אומרת, במקום הזה, ויש קומה עליונה ברוב המקרים, יש לנו מקלט RX, זה מקלט ו-TX, זה המשדר. אלה סימנים שאנחנו משתמש בהם, מה משתמשים בהם. לאו דווקא בתקשורת RF, אלא גם תקשורת מחשבים, מי שמתעסק מחשבים, אז הוא מכיר את המונחים האלה של הטרנסמיטר והרסיבר, שהם סומן ב-RX ו-TX. אוקיי, מה שאנחנו עושים, אנחנו משדרים מעשית לעבר אנטנת הממסר, שהיא אנטנה מאוד גבוהה, ואנחנו רואים אותה כמעט בכל מקום בעיר ומחוץ לעיר. האות הזה נקלט על ידי המקלט ומשודר מיידית על ידי המשדר. ברוב המקרים זה עם אותה אנטנה, זה יכול להיות עם שתי אנטנות נפרדות. אלא מה? זה לא כל כך פשוט. כי אם אני משדר למשל פה ב-144 מגה הרץ, זה נקלט על ידי המקלט והמשדר משדר גם ב-144 מגה, אני אסוף מיידית את המקלט. אם יש לי פה, וברוב המקרים יש לי פה משדרים בסדר גודל שבין 50 ל-100 ואט, זה ברור שזה לא... אז ברור שההספק הוא לא ייכנס למקלט וישרוף אותו. לכן, אם אני משדר פה ב-144 מגה הרץ, האות הזה נקלט על ידי המקלט, עובר המרה לתדר אחר, ולצורך הדוגמה, 145. אני משדר, התחנה הזו משדר ב-145 מגה הרץ. בוא נסביר למה, מה שאתה רוצה לפרוק אותו, נשארו בעירים. מה? משרד התקשורת שלך בעירים. לא, לא שמעתי שאלה. בלי שום קשר, המייל של משרד התקשורת הגיע פה לכולם. אה, אוקיי. הם עובדים טוב, פשוט הלילה, מתעוררים. נכון. אוקיי, ה-145 מגה הרץ נקלט על ידי המקלט השני של החבר שלנו, ואצלו באמת תדר הקליטה מקוון ל-145 מגה. זאת אומרת, החובב הראשון היה לו תדר שידור של 144, השני קולט את זה אחרי המרה של המשדר בממסר ב-145 מגה. רגע, זה לא תמיד הפרש של 600 קילו? לא, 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 אני אתן מספרים פשוט שנוח לי ברגע זה. כאשר החובב הזה רוצה לשדר, אז כמובן, כשהוא לוחץ על לחיץ השידור, מה שנקרא באופן כללי של PTT, אז הוא כמובן משדר, לא בתדר שהוא קלט, אלא הוא משדר ב-144 מגה-הרץ, כמו שזה שידר. זה נקלט על ידי המקלט הזה, כי זה יודע לקלוט 144 מגה, והמשדר משדר בחזרה פה 145, שזה בעצם גם תדר הקליטה. של להגדיר את המחשבים? מה, ובכל מקמש יש את האפשרות הזאת להגדיר שאתה... ואיך זה נקרא הסיבה? זה דופלקס. כן, יש סימפלקס. סימפלקס זה ששניהם מדברים על אותו תדר, וזה טוב כשאנחנו נמצאים באזור שאחד רואה את השני, וברגע שאנחנו עוברים דרך הממסר שהוא בעצם ממיר לנו את התדר, אנחנו צריכים להגדיר תדר שידור ותדר קליטה. אגב, המחשבים יודעים לקלוט ולשדר בו זמנית באופן עקרוני? לא. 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 אז אתה יכול לנהל שיחה בעצם... אתה לא יכול לעשות את זה במכשירים שיש לנו כשהתדרים הם מאוד קרובים אחד לשני. לא, אתה פשוט, ההספק כל כך גדול שהוא עושה איזושהי פעולה למקלט, נניח, אם היית רוצה לקלוט, מה שנקרא בשם דיסנסינג, הורדת רגישות. ואז המקלט שנמצא ליד שדה מאוד מאוד חזק, שדה אלקטרומגנטי, מוריד את הרגישות שלו והוא לא קולט. יש אפשרות, בתנאי, שנניח אתה, אחד ישדר ב-VHF, ויקלוט ב-UHF, והשני יעבוד הפוך, ישדר ב-U ויקלוט ב-V, ואז אפשר לדבר ביחד. קרוספן. מה זה נקרא קרוספן, כן? אבל באותו תדר, זה כמעט בלתי אפשרי. אני יכול לראות זה יפה, אם אנחנו נפעיל פה שני מכשירים, ואתה תהיה בתדר קצת שונה מהמכשיר שלי, אבל באותו אספקט ובאותו תחום תדרים, אתה תראה שאתה לא תהיה מסוגל לקלוט, או אם קלטת מישהו,
אז פתאום הוא נעלם לך. אז איך עובדת כל מערכת התקשורת שהיא דו-כיוונית בריתם כמו טלפוניה? אני מדבר איתם מכשירים אלחוטיים, אבל הם גם משדר ומקליט. הם משדרים מזמנים אחרים. שאתה לא מבחין בהם. נכון. זה נקרא בשם סלוטים, ואני לא אכנס לזה עכשיו, יהיה לנו זמן בעתיד. זה לא נמצא בתוכנית הלימודים שלנו, אבל הזמן מחולק לחלקים, מה שנקרא עם סלוטים. זה מחייב אותך לשידורים דיגיטליים. דיגיטליים, רק דיגיטליים. ובאנלוגיה אתה לא מסוגל? לא. כן. מיקי, יש בשירות הידני ה-VHF הימי, יש איזשהו מערכת של המידע של רדיו טלפוניה דו-כיוונית של דופלקס, כלומר... השאלה מה עם תחומי התדרים שם? אני לא מכיר. אם אתה רוצה, תעשה יותר להבין איך זה הולך שם, כן? או שזה שידור דיגיטלי. לא, לא, לא. לא, לא דיגיטלי. לא, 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 זה VHF, זה VHF רגיל. שבדלת תדרים? אני לא זוכר, פשוט תערוצה. אז מעניין לראות מה המרחק בין השירות תדרים. יש תחנת חוף שהיא מעבירה את זה לטלפון. לא, לא, הוא לא מדבר טלפון. לא, זה נועד לזה, אבל מה שקורה באמת, הסירה עובדת מול תחנת חוף בדופלקס, ואז תחנת חוף עובדת, מעבירה את זה לטלפוניה, כדי שאתה תוכל להצליחה לנהל שיחות טלפון לזה. לא, לא יודע. תסתכל מה קורה. כן. פול דופלקס, הפול דופלקס, זה אומר שאתה ממש יכול לדבר כמו טלפון. נכון, אבל אז אתה צריך לעבוד על שני ספקטרומים שונים, על שני תחומים שהם ממש רחוקים. בדיוק, נכון. והפול דופלקס זה בעצם... זה הממסר שלנו. אתה דבר אני. נכון. כן. בדרך כלל המסרים האלה של החובבים זה ב-FM כאילו? ומה אנחנו עובדים שם? ב-FM. באפן. אף פי שהיית יכול לעבוד גם בכל אופן אחר, אבל... כן, אני חושב מה מקובל פה. אנחנו עובדים באפן. כן. אוקיי, אז מה שבעצם עושה לנו הממסר, יש לו מטרה אחת. להגדיל את טווח השידור ולאפשר לנו לשדר מאזורים די בעייתיים, נניח בתוך העיר, לאזורים אחרים, שהם גם נניח בתוך העיר או בתוך איזושהי בקעה וכך הלאה. זה ביחס לממסרים האלה. מהו הממסר הכי טוב? מבחינתנו, ממסר שיהיה גבוה ככל האפשר. כי אז בטוח שאנחנו נראה אותו כמעט בכל מקום, ובעצם לווייני התקשורת זה הממסר הגבוה ביותר שיכול להיות. זאת אומרת, אם אתה רוצה למקם ממסר במקום גבוה, שים אותו על לוויין, שים אותו מאוד גבוה, סדר גודל של 100 פלוס קילומטרים, תכף נדבר על הגבהים וכך הלאה, ואז אין בעיה, אתה, מכל מקום שאתה נמצא, אתה רואה את הלוויין, יותר מזה, הלוויין רואה משהו בסדר גודל של 40% משטח כדור הארץ, לא רק את השטח הקטן שלנו, כך שהוא בפירוש יכול לשדר למרחקים מאוד מאוד גדולים. מה? אז אתה תלוי בשעות שהוא מעלה? ראי, לא דיברתי על סוגי לוויינים, יש לוויינים שזה לא חשוב בשעות, יש לוויינים שזה כן חשוב, נדבר על זה מיד. וזה בתדרים האלה שציינת? אם אנחנו מדברים על תדרי חובבים, כן. כן. מה הכיסוי של הלוויין? בוא רגע, שהלוויין, אנחנו מדברת, זה תלוי בסוג הלוויין בגובה שלו. כן. אז זהו ממסר שהוא ממסר דיבור. זאת אומרת, אני מדבר, והמטרה שלי, שבאותו רגע, עד כמה שאפשר, בזמן אמת, השידור שלי גם יועבר לצד השני. זה מאוד חשוב, המשפט שלי אמרתי, כי תכף אני אראה לכם מהו ממסר דיגיטלי. בסדר? אז ממסר דיבור, אתה מעוניין הרי לקבל מיד גם את התגובה עם הצד השני, כן? ממסר דיבור, הממסר עובד בזמן אמת. זאת אומרת, הוא מקבל, קולט במקלט שלו, מעביר למשדר, והמשדר מיד משדר, באותו זמן. יש איזושהי השעיה קטנה שהיא השעיה של המכשירים. זאת אומרת, עד שהמקלט קולט ועד שהוא מעביר, אז עברו שם כמה מילי שניות. החזרה זה 145 תכף נדבר על תדרים. לא, אני חייב סתם. המספרים של התעדים הם מספרים סתמים. סליחה. 144 משדר לאנטנה, נכון. למרסף. כן. המרסף ממיר את זה ל-145, מגיע ל... לכל מי שקולה. יפה, והוא רוצה להחזיר לו. וגם משדר ב-144. יפה, 144? הנה, ה-TX שלו יהיה 144. אז הוא צריך לפעול ב-144. תמיד כל מי שמשדר, משדר ב-144. הוא יודע מראש... כל מי שקולט... לאחרי המרסף, יקלוט אותו... 145. הוא יודע מראש שהמרסף יכול לקלוט ב-144?
כן, התדרים האלה הם תדרים שהם קבועים בממסר. לכל ממסר יש את תדר הקליטה שלו ותדר השידור שלו. מי קבע את זה? משרד תקשורת? לא. משרד תקשורת לא מתערב בדברים האלה. משרד תקשורת קובע את תחומי העבודה שלנו. בתוך התחומים האלה, חובבי הרדיו קובעים את החוקים. כמובן שהחוקים צריכים להיות איזשהם חוקים בינלאומיים, שאתה לא תפריע למדינות השכנות, הם שלא יפריעו לך, ושתהיה חלוקה בתוך הספקטרום, בתוך תחום התדרים, לתפקידים השונים שאתה רוצה של המערכות שלך. אתה רוצה אזור של דיבור, אתה רוצה אזור של מורס, אתה רוצה אזור של תקשורת לוויינים, אז זו חלוקה שלנו פנימית. לכן משרד התקשורת לא מתערבת בזה. כל הממסרים עובדים על אותו, זאת אומרת, כל ממסר עובד רק על תדר אחד או... תדר קליטה אחד ותדר שידור אחד. לא יכולה להיות איזושהי התנגשות עם מדינות שכנות בטווח... יכולה להיות התנגשות. הדוגמה שלנו, התנגשות בינינו לבין קפריסין. לא, ירדן לא. קפריסין נמצאת במקום גבוה, יש להם ממסר מקום מאוד מאוד גבוה. הם בחלק גדול מהשנה, כן? הם נכנסים ללא בעיה ישירות אליי הביתה בלי ממסר, בלי שום דבר. והם מפריעים לנו על הממסר התל אביבי. אז קודם. אז אתה מדבר לקיר, אתה שולח להם מכתבים וככה, להם מתעלמים. בדקה, אף אחד לא עובד עצם על הממסר. הממסר עובד, משדר שם אותות שהוא חי וקיים. אני לא חושב שמישהו שמע שם שמישהו מנהל שיחה על התדר הזה. אז דבר לקיר. כן, מה רוצים? כשיש לך מקלט, נתן לשם מקלט, כשהמקלט הזה מסוגל לקלוט אותות בסדרי גודל של מיקרו-וולטים, מיקרו, מיליוניות, כן? ולידו אתה מכניס משדר שמוציא הספקים של מאות וואטים, אפילו עשרות וואטים. כשהמרחק בין האנטנות, או שזה קרוב או שזה אותה אנטנה ממש. כל הספק השידור יחזור מיידית לתוך המקלט, גם אפילו שהוא לא מיועד, לא מקוון לתדר שצריך, והוא גומר אותו. למה זה משנה אבל עם הקלטה? אמרת עם השידור שזה ארוך? אתה לא יכול לשמוע בלי... כי אתה משדר מספק מאוד גדול ליד מקלט. או שאני לא מבין את השאלה שלך. לא, אני לא הבנתי את התשובה. תכף שאני עומד ליד האוזן שלך, קרוב, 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 ממש צמוד, ואני צועק בקולי קולות. אתה תהיה מסוגל לשמוע אותי? אתה תהיה חרש מהר מאוד. זה הורס את המקלט. זה הורס את המקלט, כן. יש לו בעוד נוספות שהזכרתי קודם, מה שקרה דיסנסי, הורדת הרגישות של המקלט, כמקלט שנמצא באזור של עוצמת שדה מאוד מאוד חזקה, באותו תדר, המקלט מפסיק לקלוט. אם הוא שומע את עצמו, בקיצור, זה אסור. לכן יש הפרש תדרים. ההפרש שנהוג בתוך התחום של ה-VHF הוא באמת 600 קילו הרץ, זאת אומרת לא כמו שנתתי פה 1 מגה, כן? נהוג הפרש של 600 קילו הרץ. פלוס או מינוס? גם וגם. בואו אני אענה את התשובה גם וגם. ואני אגיד לך למה. אתם מבינים מה שהוא שאל? מה שהוא שאל בעצם, אני אומר 600 קילו, האם תדר השידור גבוה מתדר הקליטה או נמוך מתדר הקליטה? מי יותר גבוה? אז התשובה שלי היא בהתחלה, ותכף אני אראה לכם איך מחלקים את התדרים, בהתחלה תדר הקליטה היה גבוה מתדר השידור. וכולנו עבדנו כך. ואז הסתבר שיש תחנות שמפריעות, בכוונה או לא בכוונה, וזה התחיל בזמנו עם לבנון. שדווקא זה הפריע מאוד לצפונים, שהם שידרו וזה נכנס לממסרים שלנו בצפון הארץ. חשבו מה עושים, מה עושים, ואמרו בואו נחליף. מה שהיה תדר שידור, נעבור לתדר קליטה, והפוך, זאת אומרת, עבדו דווקא בכיוון ההפוך, וזה פתר פה ושם את הבעיה. אתה מבין? זאת אומרת, היום מה שקורה, שיש לנו ממסרים בארץ, שבחלקם תדר הקליטה גבוה מתדר השידור, וישנם תדרים אחרים שזה הפוך. כמה כאלה יש? צפת, חיפה, מגידו, תל אביב. כך גם מיוצ'ף, אל תשכח. יכול לנהל רק שיחה אחת או שהוא יכול לנהל? כן, לא, שיחה אחת בלבד.
באר שבע, יותיר, לא מי שתפס את המוסר או לא שום דבר. יש איזה עשרה ממסרים. סברת גם בי וגם יו? לא, אתרים. אתרים, אוקיי. בכל אתר יכול להיות גם בי וגם יו. מי מחזיק אותם? אנחנו. בהתנדבות. לא, כאילו חשמל ותיקון נשים. או שתורמים לנו את החשמל, או שאנחנו צריכים לשלם 100-200 שקל לשנה. תבין, כי הגגות הם לא שלנו, החשמל הוא לא שלנו. רק לפני שבוע הורדנו ממסר מדן פנורמה בתל אביב, כי הם רצו כסף על החשמל. אמרנו, תודה רבה, יש לנו מקום אחר, לקחנו את הממסר והלכנו. זה קורה. בטבלה של משרד תקשורת יש גם תחום דרים של 6 מטר לדלת. 50 מגה. כן, אני לא זכרתי אם זה... כן, 50 מגה זה גל בעייתי, הוא לא פתוח כל השנה. אתה יכול להגיע... ה-50 מגה הרץ הוא איזשהו מעבר בין תחום ה-HF לתחום ה-VHF. הוא מתנהג גם ככה וגם ככה, זאת אומרת, יש עוד התנהגות מאוד משונה, ואין שם קשר קבוע. הוא לא מיועד לתקשורת בתוך הארץ, הוא מיועד לתקשורת לחוץ לארץ. הוא פעיל בשעות מאוד מסוימות ובימים מאוד מסוימים במשך השנה. תנסה למשל לעשות קשר היום בבוקר בצהריים, עכשיו בערב לא תצליח. תעשה גם לפני שבועיים, שלושה לא תצליח. פתאום שלשום כן היה. היה פתיחה ואפשר היה לעשות קשר. זה קשורת בתנאים התנאים. תנאים מאוד בעייתיים, כן. מאוד בעייתיים. גם קשה לצפות את זה מראש, מה שבתחום ה-HF אנחנו כן יודעים לצפות. אוקיי, אז זה מבחינת המסר, והמסר הוא דיבור, ותכף אני אעבר למסר דיגיטלי. גשם מפריע גם בתקשורת של VHF ו-YouTube? מים מפריעים, אני מדבר על גשם, אני מדבר על מים יותר טוב, כי באוויר יש לנו מים, יש H2O, אתה יודע, פרודות קטנות זה, וזה מפריע, בתוך מים יש דעיכה, ככל שהתדר יותר גבוה, הדעיכה של הגל, דעיכה זו מרידה בעוצמה של הגל, היא יותר משמעותית. לכן למשל, בתקשורת לוויינים, אני מבין שאתם קצת פה חלק לומדים כבר על לוויינים, אז אחד הפרמטרים המאוד חשובים, שבודקים את ההנחתה שבין המשדר לבין המקלט, זה כמות המים שיש, המרחק בעצם, בקילומטרים לא היה חשוב לנו אם לא היה לנו שם מים וחלקיקים ואבק וכל מיני דברים אחרים שמשפיעים על התפשטות הגלים. כן. טוב. דיגיטלי. מה אנחנו בעצם מעבירים באות דיגיטלי? ברוב המקרים טקסטים. לא דיבור. אני רוצה פה לציין שבחודשים האחרונים, אולי בשבילך גם, צץ ועולה שידור דיגיטלי בתחום ה-HF. עדיין זה נמצא בחיתולים שלו, כך שאין היום הרבה תחנות שפעילות, וברוב המקרים אנחנו יוצרים סקד, זאת אומרת, יודעים מראש שמישהו יהיה מולנו במקום כזה, בעולם וכך הלאה, על תדר מסוים, כדי לעשות ניסויים. מה שקרה עד נכון לתקופה האחרונה, שכמעט, לא אגיד כל חברה, כן, חברות גדולות, ניסו כל חברה לבנות את התקן שלה לשידור דיגיטלי. והייתה בעיה. כי אני, יש לי מכשיר של חברה א', ולא יש מכשיר של חברה ב', אני יודע לעבוד באיזשהו תקן מסוים, הוא יודע לעבוד תקן אחר, בינינו לא תהיה תקשורת. אף פי ששנינו נמצאים על אותו תדר ו... אין סטנדרט? אין סטנדרט. אנחנו נמצאים בשלבים הראשונים. מה שקרה, ש... כמה חובבים בעולם הבינו שיש כאן בעייתיות בנושא הזה והקימו איזושהי קבוצה שבנתה איזשהו תקן שהוא לא עולה כסף לאף אחד ואתה יכול לעבוד עם כל מכשיר שאתה רוצה. וזהו, ועכשיו לאט לאט כל אחד מנסה להיכנס לתוך התחום הזה. מעשית, התקן הזה מאפשר לכל משדר בתחום ה-HF, בתחום הזה, לקחת את התוכנה שהיא חינמית, שהיא הולכת גם ומתפתחת, להגדיר נכון את המחשב שלו ואת המכשיר, ולשדר בתחום הדיגיטלי. אני בינתיים מחפש פה בארץ קליינטים שיעבדו מולי. זה זו שמשתמשת בסוף? אני אגיד לך בדיוק, כן? זה כבר מותקן אצלי, רק... מה זה נותן? מה זה קרוב?
בדיוק תדע לענות על השאלה בשמה טוב חובות רדיו, אז אתה תדע גם טוב בשמה השידורים האלה. חובות רדיו זה ניסויים ובניות וכך הלאה. המיוחד בשידורים האלה, כשאנחנו נכיר את זה קצת יותר, זה שאתה יכול לעבוד עם הספקים מאוד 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 נמוכים, להגיע למקומות מאוד מאוד רחוקים, עם רעש מאוד מאוד גדול. כי כל הבעיה שלנו בתקשורת זה הרעש. אם לא היה לנו רעש... אם לא... מה? רציתי להגיד רעש מאוד קטן, לא... רעש גדול. למרות רעש גדול, אתה עדיין... כל הבעיה שלנו בתקשורת... תקשור. תקשיבו. כל הבעיה שלנו בתקשורת זה הרעש. אם לא היה לנו רעש, שדרך אגב, אני ברגע זה לא יודע בדיוק מה זה רעש, אבל אם לא היה רעש, לא הייתה בעיה. תחשוב, אם לא היה לי פה רעש, הייתי יכול לדבר בעוצמה הכי נמוכה שיכולה להיות, וכולם היו שומעים נעדר. אני מרים את קולי כי יש פשוט רעש. יש רעש, אולי אתה לא שם לב עכשיו, אבל אם אנחנו, אני אשתוק, אתה תשמע, יש לך פתאום רעש של המעברר כאן, רעש אולי מהרחוב, וכל וכל, זה מפריע לנו. ובשידורי דיבור, כשאנחנו מדברים פה על התחום הזה, הרעש הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מפריע מאוד מאוד. והנה, בשידור דיגיטלי, אני מצליח להתגבר על הרעש הגדול הזה, וגם בהספקים נמוכים, ואני מקווה שזה באמת יבוא טוב. אז זה נמצא עדיין בשלבים התחלותיים. אולי רק מילה אחת, איך אנחנו מחלקים פה את הספקטרום. אנחנו נותנים, בתחום הזה, 144 146, נותנים שמות לערוצי השידור. זאת אומרת, אתה לא מחפש את החבר שלך, מסובב חוגה ומחפש אותו איפה הוא נמצא בתחום הזה. יש לנו תחומי שידור ידועים, מוכרים, וחלקם מיועדים לממסרים, וחלקם מיועדים לתדרים שהם תדרי סימפלקס, אחד מול השני. יש כמובן גם תדרי לוויינים וכו' וכו'. השיטה של חלוקת הספקטרום היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו מתחילים מ-0 וכו' וכו'. אני אסביר לכם את השלושת הרבעת הראשונים ואז תבינו את ההמשך. כאשר אנחנו מתחילים בתדרי ממסרים, ואז תדרי ממסרים זה יהיה R0, R1, R2, R3 וכו' וכו'. זאת אומרת, R, ריפיטר, אלה הממסרים שלנו. כאשר התדר הראשון שהקצו אותו ל-R0 הוא 145 מגה-הרץ. כל מספר שבא מעליו יש לו תזוזה של 25 קילו-הרץ. זאת אומרת, R1 יהיה 145 מגה-הרץ פלוס 25 קילו-הרץ. R2 יהיה 145 מגה הרץ פלוס 50 קילו הרץ. R3 פלוס 75 קילו הרץ. וככה הלאה והלאה. מפני שיש הסכם בין המדינות השכנות, אז אנחנו לא לוקחים את כל המספרים ומריצים אותם. נותנים אפשרות גם למדינות השכנות לקחת חלק מהממסרים האלה. למשל, R2 לא קיים לנו בארץ, מתוך תקווה שמי שיצטרך במדינות השכנות ייקח את התדר הזה של R2. R8, R9, R9 ירד, R9 היה מיועד, היה בעבר ירושלים, הורדנו אותו, קיבל מספר אחר. היום הממסר הגבוה ביותר הוא R16 בנתניה. אתם לא יודעים, אתם רוצים לדעת איפה הממסרים, כנסו לאתר, תוכלו לראות את ה... אז אם אתם רוצים לדעת מהו תדר השידור, תדר הקליטה, למשל של R16, פשוט אתה לוקח, מכפיל 25 כפול 16, ומוסיף את זה ל-145. בסדר, אז R16 יהיה 145 מגה-הרץ, פלוס 16 כפול 25 קילו-הרץ. מה זה? הקליטה או... טוב, רגע, זה בדיוק הבעיה. כמו שאמרנו, יש לי כאן בארץ, והיום זה הבעיה בעצם, יש לנו בארץ
דרך אגב, ביניהם יש כמה תדרים שהם סימפלקסים. תכף אני אגיד לכם איזה. מה שאמרנו, שיש באמת בעיה, ובחלק מהתדרים, בממסרים, הוחלף תדר שידור תדר קליטה. למשל, R15, תדר השידור גבוה מתדר הקליטה. R15 נמצא בו בתל אביב. R7, שגם נמצא בתל אביב, תדר הקליטה הפוך, הוא דווקא גבוה מתדר השידור. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת מתוך הדברים האלה מי גבוה ממי, ומה שעליך לעשות זה בעצם לפנות לאתר האגודה ולראות מהו תדר שידור, תדר הקליטה של כל ממסר. R7 לדוגמה, שהוא אחד הממסרים פה בתל אביב, שיש לו כיסוי די גדול, תדר הקליטה שלו זה 145.775, זה תדר הקליטה, הקליטה אצלנו, כן, במכשיר שלנו, ותדר השידור יהיה הדבר הזה פחות 600 קילו הרץ. כן? 145.775 פחות 6. זה במגה, כן? 600 קילו הרץ. זאת אומרת שפה התדר יהיה 145... 175. תדר פליטה של הממסר. זה יהיה תדר שידור. שלך או של הממסר? שלי. במכשיר שלי, בסדר? לא יותר נכון להגדיר את התדרים כפליטה ושידור של הממסר? לא. כי מה מעניין אותך הממסר ואין אותך המכשיר שלך? כשאתה הולך לכוון את התדרים, אתה מכוון על המכשיר שלך. כן, אבל זה מתייחס למה שהממסר קולט ושדר. אבל מה אתה רוצה לראות על המכשיר? מה שאתה רוצה לראות על המכשיר, זה אלה המספרים שפה מפורסמים. ישנם פה בדרך שני תדרים שפסחנו עליהם, S10, כן, הגענו ל-10. S10 הוא סימפלקס, אני מסמן אותו ב-S. הוא לא מיועד לתדר ממסר. הסיבה שהתדר הגבוה ביותר שהיה לנו R9, לא היה לנו מעל מעבר ל-9, ואז הוספנו עוד ממסרים שלא היו כל כך תקניים, ולקחנו את המספרים של 12, 13, 14 עד 16. S10 זה סימפלקס, עוד פעם, אתה רוצה לדעת מה זה S10? נורא פשוט. 25 כפול 10 זה 250, ולכן תדר השידור, אבל גם תדר הקליטה, יהיה 145, 250 מגה-הרץ. בסדר? אז סימפלקס זה תדר שידור שווה לתדר קליטה. S11 גם פנוי, ולכן יהיה 11. הוא יהיה 25 קילו-הרץ יותר גבוה. אתם רואים, כל הערוצים הם במרווחים של 25 קילו-הרץ. אז זה גם סימפלקס כאילו S11? כן. כל הזמן מדברים עליו. כן. תשע... המכשיר קופץ לך גם רק לפי 25 קילו, או שאתה יכול... אתה יכול לעשות בעיקרון כל מה שאתה רוצה, אבל המכשירים החדשים. בעבר היותר רחוק, היית קופץ כל 25 קילו הרץ, היו לך בכלל כבישים, והיה לך סתם איזה מספרים. נתנו במכשיר, קשה להגיד לך. יכול להיות מצב שאתה תשמע שיחה, אפילו בסימפלקס, התדר שלו בכפולות 25? אתה יכול לעשות את זה, אין בעיה, אבל... אם אני מאזין, יש מצב שאני... לא, לא, החובבים לא יעשו את זה שם. זאת אומרת שנהוג לקחת ותמיד כן. לעבוד על קפיצות 25 קילו. כן. וזה אותו דבר נכון ל-UHF? ה-UHF המרחקים הם 1.2 מגה, מרחקים אחרים, החלוקה שם היא אחרת. R9, פינינו אותו, ולכן הוא הפך להיות S9. אבל עוד פעם, זה לא חוקי, זה לא חוקי. קשה להגדיר פה מה זה חוק, כן? אבל זה לא בהסכמים שלנו עם מדינות אירופה, אבל גם S9 הוא בעצם הפך להיות סימפלקס. אבל פשוט היה ממש תדר, הוא תדר שמיועד לממסרים. אוקיי. אז איפה יושבים ומדברים מהחובבים? בתדרים האלה ומעבר ל-16. סימפלקס, מעבר זה מתחיל סימפלקסים. סימפלקס 17, סימפלקס 18, 19 וכו' וכו'. אתה לא תמצא מישהו יושב בין הארים, לא, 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 ממש לא. אבל לא בתחום שמפריע. זה יפריע גם לו, אז הוא לא יישב שם. מי שינסה לשבת, נניח, ליד R7 בסביבה,
כן? לא יודע, כמה קילו יוצאים לו על מטה, כשהרשב יעבוד, אז הוא לא יוכל לשמוע, זה יפריע לו מאוד. למה? כי הוא רחוק שדר אחד? כי המכשירים שלנו, ברוב המקרים, בעיקר המכשירים הניידים, הם מאוד רחבי פס. מה זה בדיוק אנחנו נדבר על זה בעתיד? טוב, שאלות על הדבר הזה. אז זה בדיבור. מה קורה בשידור דיגיטלי? בשידור דיגיטלי, אנחנו רוצים להעביר טקסטים. כמו שהמיילים שאתם מכירים וכך הלאה. ולכן אנחנו גם חוברים למשדרים שלנו, שהם אותם משדרים, משדרים סטנדרטיים, בעזרת איזשהם מודמים. או מה שנקרא TNC אצלנו. כי זה מודם קצת יותר חכם ממודם רגיל. מעשית אנחנו מקשקשים על המקלדת משהו, ואנחנו רוצים שהדבר הזה ישודר. אבל בתקשורת דיגיטלית, ברוב המקרים אתה גם מייעד את הכיתוב שאתה רוצה, את מה שאתה רוצה, למישהו מאוד מיוחד. ברוב המקרים אתה לא משדר את זה סתם ככה לעולם הרחב, אלא אתה רוצה למען את זה למישהו, ותקשורת מהסוג הזה נקראת בשם רדיו מנות, פאקט רדיו. מה כאן הכוונה? הכוונה שאתה, יש לך משפטים מאוד מאוד גדולים, אתה לא לוקח ומשדר את כל המשפט מא' ועד ת'. למה? נניח אתה רוצה לשדר דף של ספר, בואו תחשבו על זה. מכיל לכמות, אני לא יודע כמה אותיות וכמה משפטים וכמה מרווחים וכך הלאה. תאר לך שאתה משדר את הדף הזה, ובאיזשהו מקום רעש פגע בחלק מהאותיות. מה שיקרה בצד השני, שהוא פשוט קיבל לא נכון את המידע. אז מה שיקרה, מה הצד השני יחזיר הודעה לצד הראשון, והכל נעשה כמובן אוטומטית, תשמע, לא קלטתי טוב, תשלח לי את הכל מחדש. אז איך תשלח עכשיו את כל הדף מחדש? מה עושים? לוקחים את אותו דף שרוצים לשדר, ומחלקים אותו למנות, חבילות קטנות. מה תהיה גודל החבילה? תלויה בעוצמת הרעש. אם הרעש הוא מאוד מאוד גדול, כדאי לנסות חבילות מאוד מאוד קטנות. כך שאם החבילה הקטנה הזו הגיעה הצד השני ולא קלטו טוב, אז אני מקבל מיד הודעה, תשלח את זה מחדש. ואת ההודעה הקטנה. אם הרעש הוא נמוך יחסית, אני יכול לשלוח הודעות גדולות, כי אני יודע שההודעות הגדולות יעברו, רובם יעברו, אולי פה ושם תהיה איזו הודעה שהגיעה לא נכון. תקשורת כזו לא חייבת להיות תקשורת בזמן אמת. זאת אומרת, אני יכול לשלוח את המידע, נניח לאיזשהו ממסר. הממסר לא יעביר מיידית את ההודעה הלאה, חבל בזבז את הזמן. הוא יבדוק אם המידע שהגיע אליו נכון, אם הוא מגלה שהמידע הוא נכון, אז הוא יעביר הלאה. אבל אם הוא מגלה שהוא לא נכון, בשביל משהו יעביר הלאה, והוא יודע שזה לקוי, ואז עוד פעם נצטרך להחזיר בחזרה את המידע אחורה. ואיך הוא יודע אם זה נכון? יש שם איזה סיני קטן שבודק... הריתי בי. זה פוגע על משהו, ונגיד שלחתי לו את ג' וקיבל נגיד את ב', ובלבל נגיד את ב', אז הוא לא ידע שזה טעות. איך אני יודע שמספר תעודת הזהות שאתה נותן לי שלך הוא לא מזויף? לפי ספרת ביקורת. הריתי בי. מה? יש שיטה כאילו לבדוק את זה. יופי, גם שם יש שיטה לבדוק את זה, בדיוק. אתה מבין? אנחנו... אנחנו נראה איך עושים את הדברים האלה, כן? ונראה אולי כמה שיטות, ואני אראה לך גם איך אני יודע מספר תעודת הזהות שלך. פתחת את זה בשיעור הראשון. יש שם איזה מכפלות, 2-1-2-1, לסכם וככה, יש איזה נוסחאות שאיזה זכם, גם פה אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו נדבר על הביטים, לכל אות, לכל סימן, יש איזשהם, במה שאנחנו קוראים זה אחד עם אפסים או ביטים, ויש על זה ספרות ביקורת כאלה שבודקות האם המידע הוא נכון או לא נכון. ולפי זה אנחנו יודעים. מה קוראים? מה שנקרא פריטי. דגל. דגלים המשפטרים. פלג, לא, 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 לא. כמו שהוא הזכיר את ה... כן. יש זוגי, אי-זוגי, כל מיני שיטות אחרות, סיירסים, ואנחנו נדבר. זה לא תקשורת מחשבים ככה. כן, כן. מי המציא את התקשורת מחשבים? אל תגיד שחובה. אני רק יכול להגיד לך, שכשאף אחד לא יודע מה זה אימייל, ואני אומר לך, הרבה שנים לפני האינטרנט והאימייל, אנחנו היינו שולחים אימיילים, כל העולם. זה לא היה אימייל אבל.
לא ידעו את המילה. המילה שלנו זה היה פאקט רדיו. אתה מבין? היינו, תכף אני אסביר לכם איך עושים את זה, כי זה גם חלק ממושג ש... היינו שולחים את זה, מי אותה קריאה שלי, לא אותה קריאה שלו, והוא היה נמצא אפילו באוסטרליה, אני אומר אוסטרליה כי הבת שלי התכתבה שם עם מישהי שהיו לה חמישה, היא הייתה כזו קטנה, אבל עם אימא של חובבת רדיו, כן? שאימא לחמישה ילדים, אוסטרליה בכלל, שידרה ב-VHF לעבר לוויין, הלוויין היה חולף, היה עובר חצי כדור הארץ, מגיע מעל אוסטרליה ומוריד שם את המידע כלפי מטה. וככה היינו שולחים מיילים. המושג לא היה ידוע. ואז פתאום פתח האינטרנט, שדרך אגב אני לא האמנתי בו מהיום הראשון. אמרתי, איך כל כך הרבה אנשים יכולו לעבור על חוט אחד כזה קטן? הוא לא היה קיים אז, לא ידעו מי זה. כן. אך אם הייתי יודע מי זה, הייתי מתחתן. בקיצור, אז איך אנחנו בונים את הרשת? בתקשורת אנלוגי אמרת בהתחלה, כאילו כמה שיעורים, שכל פעם שאתה מתחיל לשדר אתה חייב להגיד את האות קריאה. זה מבחינת הנוער. לקראת הסוף גם כן. גם בדיגיטלי אתה חייב? כן. אחרת האות הדיגיטלי לא יעבור הלאה. עכשיו, השידור הדיגיטלי נעשה בצורה כזו. יש לך פה את המשדר שלך שבאיזשהו מקום הולך לעבר אנטנה. המשדר מחובר למחשב, הוא לא מחובר ישירות למחשב, הוא מחובר דרך מודם, נדבר בדיוק מה המודם יודע לעשות ואיך הוא יודע לעשות, אבל היחידה הזו כולל המחשב יודעים להפוך את הטקסטים לאותות דיגיטליים. האותות הדיגיטליים כמובן יכולים להיות משודרים ישירות לתחנה אחרת בסימפלקס, אם זה קיים שם, אבל אם אני רוצה להגדיל את המרחק, וזה מה שקורה, אני רוצה להגדיל את המרחק למרחקים של מאות ואלפי קילומטרים גם, והבעיה שלי שאני עובד בתחום ה-VHF בעיקר, אבל גם נניח בתחום ה-UHF. כפי שאמרנו, שני התחומים האלה, קו ראייה בלבד. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול בדרך למצוא לי שפה, נניח על איזשהו הר גבוה, יושב איזשהו חובב שיש לו מערכת דומה, והוא לא יודע, הוא לא מעורב, המחשב שלו במקרה עובד. ואני רוצה להתחבר לאיזה חובב שגר במקום הזה שיש לו גם מערכת כזאת, מה שאני יכול לעשות זה לשדר אליו, מפני שיושב פה מחשב אצלו, המחשב קולט את המידע, דרך המשדר מקלט שלנו, בודק האם המידע הוא נכון. שימו לב, החובב שיושב פה בתחנה יכול להפעיל את הציוד שלו והוא לא ידע אפילו. אלא אם מסתכל על נוריות, הוא יראה איזה נוריות נדלקות פתאום וכך הלאה. המחשב הזה, אם הוא יגלה שהמידע לקוי, הוא יבקש מהמחשב הזה שיחזור למידע שלו, אם הוא רואה שהכל בסדר, על הכיפה כזו ימשיך וישדר את המידע לתחנה הזאת. איך נעשה דבר כזה? אולי רק בקיצור, בואו נניח שפה יש לי תחנה שנקראת 4x4AA, ופה יש לי 4x4BB, ואני רוצה ל-4x4CC. אז מה שאני עושה, אני יודע שהתחנה הזו נמצאת באיזשהו מקום והיא רואה גם את התחנה הזו, יש לי איזשהו פקודה שאני יכול לזהות את זה, אז אני אומר, אני פשוט משדר פה דבר ראשון, קונקט, אני רוצה קונקט למי? לרווח כמובן, קונקט 4x4cc, אני רוצה להתחבר ל-4x4, דרך, ויה, 4x4bb. דרך אגב, אני יכול לעשות הרבה ויות כאלה, למצוא עוד כאלה בדרך. אבל אם אחד נכבה, נגמר הסיפור. כן, אבל אני יכול לבדוק את זה. יש לי פקודה שאני יכול לתת, שהיא פקודת קריאה כמו סיקיור כזה, כל התחנות תענו לי. אתה מבין? ואז הם עונות לך, ואתה רואה רשימה של כל התחנות שמאזינות לך ברגע זה, שדרכם אתה יכול ליצור קשרים. העסק הזה מתבסס, אני מבין, על תוכנה זהה בכל המערכות האלה. על פרוטוקול זה. התוכנה לא חשובה, הפרוטוקול הוא חשוב. פרוטוקול זה אומר שמה שיצא מפה בשידור מהחוץ יהיה זהה לכולם. לא, אני לא מדבר על זה גם. הקטע הזה של פקודות ו... זה הפרוטוקול. אתה מדבר על הדבר הזה? כן, זה לא פרוטוקול, זה מה שאתה מקליד על ה... זה מה שאתה מקליד בפנים. זה האינטרפייס שלך מול המחשב. נכון. אני מניח שגם במקומות אחרים צריך להיות אינטרפייס דומה, זה... לא, לא, לא. זה תלוי, הדברים האלה תלויים פה במודם שנמצא במקום הזה.
תפקיד המודם לדעת לפענח מה שאתה כותב. עכשיו, ישנם מודמים שיש להם יותר פקודות, ויש כאלה שיש להם פחות פקודות, שאלה עד כמה המודם הזה הוא יותר חכם או פחות חכם. לכן זה ממש זה לא מודם, אלא זה נקרא בשם TNC. זה אינטרפייס, שיודע לתווך בין שני היחידות האלה. כן, אבל זה ממש, כאן יושב ממש מיקרופרוססור. היה ברוב מקרים, אנחנו עברנו עם ה-Z80, מי שזוכר את זה, עוד פעם, אני מדבר על די הרבה זמן, כן, לפני 15 שנה אחורה, כן? אז יושב כאן איזושהי יחידה של מחשב שלה בפני עצמו. זה הרבה יותר מ-40 שנה אחורה. ה-Z80? 30 שנה. אז אצלי זה רץ כל כך מהר השנים שאני כבר לא... הזמן רץ של 30 שנה. בקיצור, יש לי כאן ממסר שהוא בעצם ממסר דיגיטלי שהוא דיגיפיטל, בסדר? ההבדל בינו עוד פעם לבין ממסר דיבור, שממסר דיגיטלי בודק את המידע, לא בזמן אמת, אחרי שהוא מחליט שזה בסדר, הוא מעביר את המידע הלאה. כן. יש אפשרות, לא יודע, בעולם החורים עושים את זה, ש... תחנות שיכולו גם כממסר? יכול למצוא ממסר באוטו תשמעות. בבית, המערכת של פה הבית, לאפשר לה להיות לממסר מידע קדימה. כן, בדיבור אתה מדבר? דיבור, דיגיטלי. בדיגיטלי זה אוטומטי. זאת אומרת, ברגע שפתחת לעצמך, תחנה משלך, אוטומטית, אלא אם אתה מאלץ אותה לא להיות, כן, אבל אז זה לא ברוח החובבות. אוטומטי הדבר הזה הופך להיות דיגיפיטל. אתה לא צריך לעשות שום דבר. אפשר להעביר דרכי מידע עליו. נכון. בלי שאתה תדע. בסדר? זה הדיפולט. לא, זה דיגיטלי. לא, בתחום האנלוגי... יש, יש, אצלי בבית. אתה יכול לקחת את המכשיר קשר באוטו, ואתה מחליט, אתה עומד מקום גבוה, אתה הופך לממשלה, אתה לא אחד. צריך שני מכשירים. אתה יכול עם אחד. היום הם נמצאים באותו מכשיר. לא, הם חכמים, אבל מכשיר ישר. המכשיר... הם גוף 77. לא, לא, המכשיר... אני אומר, היום הסיוט שלנו הוא כזה שאתה יכול... נדמה לי שכל המכשירים הניידים הם היום דואליים. אבל לא כולם, אבל לא כולם יודעים לממסר. אוקיי. זה נכון שאתה יכול לעבוד בביפ, אתה יכול לעבוד ביו, אבל לא כולם ממסרים. אז אתה צריך שתהיה הפונקציה הזאת. במטבח יש... רוסברג, כן, שאני לא בהגע. יש לי אנדי, יו איג'ף. אבל זה לא כל המכשירים כאן. כן, כן. טוב, אז יש לנו דיגיפיטל. יש אפשרות נוספת, וזה להכניס מה שנקרא בשם צומת. זאת אומרת, במקום הזה, על אותו הר, במקום להכניס כאן את הדיגיפיטל, אני מכניס כאן צומת. צומת, עוד פעם, זה ממסה, זה משדר מקלט, מחשב ו... TNC, מודם כזה. ההבדל בין צומת לבין דיגיפיטר, שצומת הוא כמו הדיגיפיטר, זאת אומרת הוא מקבל מידע, אחרי שהוא קיבל את המידע, הוא לוקח ומשדר את המידע הלאה, לא בזמן אמת, אלא אחרי, על אותו תדר, כמו כאן, הכל נעשה על אותו תדר. כי כל אחד נעשה בזמנו, אתה משדר, הפסקת לשדר, אז השני משדר הלאה את המידע וכך הלאה. ההבדל בין הצומת לבין הדיגיפיטר, שבצומת אין בדיקת שגיאות. זאת אומרת, אני יכול לשים הרבה צמתים כאלה, הצומת יעביר את המידע, אבל הבדיקה תעשה אך ורק בסופו של דבר על ידי החובב שקיבל את המידע. זה אומר שאתה הרבה יותר טיפש. ואז הוא מתחיל להעביר את המידע עוד פעם דרך הצמתים, למשדר הראשון, ואומר, תשמע, קיבלתי לא נכון, שדר את הכל מחדש. אז הצומת פחות חכם, אבל גם זו אפשרות. פעם המדינה הייתה מכוסה עם כמות אדירה, כי כל אחד מאיתנו, עוד לפני האינטרנט, כן, היה עם תקשורת אדירה, העברנו תוכנות, העברנו משחקים, ולא ביתיות יחסית, כי זה מה שהיה לנו, כן? העברנו אימיילים, אז זה מה לדבר, ולכן כמעט כל חובב מדרגה ג' ומעלה, כי גם ג' יכלו לעבוד בתחום הזה. שדרגה מאוד מאוד נמוכה, לכולנו היו מכשירים כאלה. מכשירים, הם היו מחוברים, ועבדו 24 שנים ממש. והיום? היום פשוט, מה, אני אעביר מייל בדבר כזה, זה יהיה מצחיק. נדמה לי שהעברת תמונות פעם, בתוך
בתוך התחום הזה של העיתונאות, שעוד לא היה אינטרנט, הייתה, והסלולרי הייתה מתעסקת בסוג כזה של תקשורת. זה היה נקרא רדיו טלפון, אם קראו לזה, אבל אני... לא, רדיו טלפון זה דיבור. לא, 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 אני מדבר, הייתה העברה של תמונות, היו רוצים אירועים בשידור חי, או דברים כאלה... לא, SSTV זה סלוסקי, זה תמונה תמונה. זה היה סטילסים, לפעמים היו, אתה היית... אה, לעיתונות, התמונות... לעיתונות, כן, היית רואה... זה פאקס בעצם. זה פאקס. זה פאקס הראשונים. זה הפאקס שגם אנחנו השתמשנו בדברים, זה בעצם פאקס. כן. כן. גם תמונות מזג אוויר, מפות מזג אוויר הועברו בצורה כזו, ואנחנו רואים את זה על ה-HF עד היום אפילו. אוקיי, אז ראינו מה זה הדבר הזה, וכמובן השלב הבא היה שהעלינו את התחנות האלה. לחלל, ומה שאז קורה זה דבר מאוד פשוט. אני משדר לעבר לוויין שנמצא במקום הזה, הוא צריך להוריד את המידע שלו במדינה אחרת שאין לי בכלל קשר עין איתה, אז אין בעיה, הוא מקבל את המידע, שומר את זה בזיכרון שלו, וכשהוא יגיע תוך כדי תנועה למקום שהוא רואה את המדינה השנייה, אז במקום הראשון שהוא רואה שם איזושהי תחנת קרקע כזאת, של חובב רגיל אפילו, אין בעיה, הוא זורק לו את המידע, והמידע ידע לנתב את עצמו לפי אות הקריאה לאותו חובב שזה מיועד אליו. כן? למשל, כאן נניח כך אוסטרליה, כן? VK3AA, ואני נמצא פה 4X4AB. אתה לא יכול לנהל שיחה ככה, אתה יכול רק... לא, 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 זה שידור דיגיטלי. זה שידור לא דיבור, אלא הבאת מסרים. כן, אבל זה... לא דיבור. אתה יכול לנהל שיחה של צ'אט, מה שאני יכול. לא יכול לנהל... לא, אז אני אומר לך, עוד פעם, מסרים, לא בדיבור, אלא בטקסט. בטקסט. היום אתה יושב בסקייפ, לא מדבר, יושב עם הקליט, יד עונים לך. זה בזמן אמת, זה משהו אחר. זה אתה לא מסוגל. לא, אני אומר לך, על השיטה הזו קוראים אחסן ועבר. תזכרו את המונח הזה. לגר ושכח. אחסן ועבר, אתה פשוט שולח ומאחסן את המידע. אני לא יודע כמה שעות ייקח לו עד שהלוויין יגיע לצד השני. וכשהוא יגיע לצד השני והוא יראה את אוסטרליה מתחתם באיזושהי דרך, הוא ישלח את המידע, הוא יוריד את המידע הזה למטה. בסדר? הוא ישלח, אבל הוא לא ישלח, הוא בעד פשוט ישדר את ה... איך הוא יעשה את זה? ברגע שהוא מגלה כאן תקשורת של תחנה ששייך לאוסטרליה, הוא יוריד אליה. התחנה הזאת תחפש דרך דיגיפיטרים שנמצאים באזור. בתנאי שיודעת לתקשר, הלאה. בסדר? הכל בתנאי, וזה עובד. לא, אני אומר, בתנאי שהתחנה הזו היא לא תחנה דיגיטלית שמחוברת הלאה. אחרת הוא לא ידע לתקשר איתה. הוא יודע לעשות את החיבור הזה, משקרה הנדשקינג, את החיבור עם התחנה היא בתנאי שהיא דיגיטלית ועוברת עם אותו פרוטוקול משלו. המשעשע הוא שלא יודע לתשגיות. מה? מישהו, חבר'ה מתפקדים פה שזה יותר ב... עברנו עם זה, עברנו כאן משחקים גם, תוכנות ומשחקים וכך הלאה. לא, אני שואל, האם הדברים האלה מתפקדים או שזה עדיין במסגרת... לא, ממש מתפקדים היום. ניסויים בתהייה. ראשית, הם עבדו בצורה מדהימה. ללא שגיאות, ועבדו טוב וללא ניתוקים. היום אתה יכול לראות את הדברים האלה, אני מדבר על זה בהמשך, לא בתחום הזה שאני מדבר עליו, אלא בתחום ה-HF, בתחום התדרים היותר נמוכים, ששם אתה עובד אחד מול השני, כי ב-HF אתה יכול להגיע בשידור למרחקים מאוד גדולים. אז שם אתה יכול לעבוד כמו בסקייפ, אתה מתקתק, הוא עונה לך מיד וכך הלאה, בזמן אמת. ואנחנו נראה את השידורים הדיגיטליים, שזה גם שידורים דיגיטליים, כשנגיע לדברים האלה בחלק הטכני. עכשיו, אם אתה מדבר בתדר מסוים, ובדיוק מישהו שולח באופן דיגיטלי על אותו תדר, זה לא יפריע? או שכן או שלא. אם יש... מה, כאילו ביטי... לא, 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 אתה לא שומע שום דבר, אתה לא שומע למר ככה. אם יש התנגשות, זה קורה. אם יש התנגשות, אתה אפילו לא תרגיש. המידע לא יגיע לאן שצריך להגיע, ולכן יחזור בחזרה, תחזור בקשה לשלוח את המידע פעם נוספת. אתה לא יודע מי זה בכלל. האנלוגי יהיה יותר... אין אנלוגי. אין אנלוגי, לא יכול, אי אפשר בשיטה הזו לעבוד באנלוגי. לא, אני מדבר, נגיד, הוא משדר ב-145 מגה-הרץ, דיגיטלי, ואני גם מדבר אנלוגי ב-145 מגה-הרץ. זה לא יקרה לעולם. מה לא יקרה לעולם? כי אמרנו שאנחנו מסדרים את התדרים שלנו, כשכל תחום מיועד למטרה אחרת. אה, אוקיי, הבנתי.
כל המשחק הזה עם הלוויין זה בחינם לחובבים? הכל חינם, זה הלוויינים שלנו. של החובבים? של החובבים. 60 שקל לשנה שלנו זה מסבסד כאלה פעוליות? לא. כל העולם אבל. לא. זה לא קשור. החובבים, האגודות השקיעו מיליונים כדי להרים לוויין כזה, והוא חופשי לחובבים. כמה לא יודע, יש עדיין כמה. יש, לא חסר. אני לא אדבר על כך שמעלים היום קיובסאטים בכמויות אדירות. כך שאני לא יכול להגיד לך אם יש 100, 200, 400 כאלה. היום הלוויינים הם בסדר גודל של 10x10x10 סנטימטר. כאן בונים לוויין כזה, תוכלו לראות אותו איפה החדר פה. תוכלו לראות, זה לוויין של 10x10x30 סנטימטר. אז מה? מי משגר לנו? זה רוסים. היום האודים, חלק גדול מהשיעים קוראים לשים דרך הודו, כן כן, הם מעלים מלווינים לחלל. בעבר עשו את זה הרוסים, כשהיה להם כמות גדולה מאוד של טילים, כי הם היו חייבים לפרק הרי את ראשי נפץ הגרעיניים, אז הם פרקו, מהסכם ארצות הברית, כן? הם פרקו את זה, ומה עושים עם הלוויינים? עשו שם, הוסיפו עוד שלב אחד ללוויין כדי שיגיע לחלל ושיגרו תמורת כסף לווייני תקשורת וזה בעיקר, הצרפתים כמובן שגרים את זה, אבל אני לא חושב שאנחנו אוהבים שגרים דרך צרפת. הם האיראנים אפשר, הם מטופים שלהם. כן. לצמיד לקוף. כן. בשיטה שאמרת שהלוויין עושה חילוק, מגיע ומשחרר את הנתון מעלה. איך הוא עושה את הבקרת שגיאות? הרי בסוף הוא מוריד נתונים. כל מחשב שמקבל את המידע אוטומטית עושה את ה... ואיך הוא יודע... אז רק בחילוק הבא שלו... לא, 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 העברת המידע היא נורא מהירה. לוויין נמצא נניח רבע שעה מעל אזור מסוים. אז הוא יכול לשנות כמה פעמים? הוא שולח מיידית המידע, מקבל גם מידע שמיועד למקומות אחרים, ומקבל גם את ההוראה, שלח לי מחדש כי קיבלתי לא נכון. ואז ברגע שהוא קיבל, הוא חושב. כן, יש מספיק זמן, זה הכל נסע בחלקיקי שנייה. טוב, אני רוצה להתקדם, חבר'ה, כן. אז זה של כל הסיפורים על הלוויין, הוא לא שולח ישר איכשהו מקבל את החזרה? אין לו קשר עין עם האזור השני. כן, אבל אתה שולח ואתה אומר לו, אני רוצה לשלוח לתחנה הסטייט, והוא יודע כבר לבד לראות שזה לא בפוטפרינט שלו, ולשמור את זה ולשלוח את זה בפעם הבאה. בדיוק. נכון, נכון. כי הוא קולט את כל התחנות שיש בסביבה, והוא יודע למי הוא צריך לשלוח מידע ולמי לא. אות הקריאה שלנו הוא קובע. אתה מבין? אז הוא בעצם... הוא תמיד יאפסן את זה, או אין מצב שהוא יקבל וישר ישלח משהו? לעולם לא. לא. השיטה שם שהוא מאפסן, מאחסן אצלו, ומעביר כשהוא נמצא מעל האזור שהוא צריך להעביר. בסדר? כמובן, אם אני רוצה לשלוח למישהו בתוך הארץ ושלחתי את זה ללוויין, הוא בחלקיקי שנייה יזהה שהוא בעצם נמצא על ישראל, והוא יוריד את המידע בחזרה. אבל לא למטרה זו הוא קיים. איך הוא מזהה מעל מה הוא נמצא? הוא מזהה את הקידומת של המדינה. כשאתה שולח חבילת מידע, בתחילת החבילה יש מידע מי שלח זה עוד קריאה, למי אתה מייעד את החבילה, עוד פעם זה עוד קריאה, אתה מבין? ויש בסוף את זיהוי השגיאות. מתוך הניתוח של החבילה שהוא קיבל, הוא יודע למי זה מיועד. כן, אבל אני שאלתי למשל, איך הוא ממשיך בספר, איך הוא יודע, אני לא יודע... הוא כל הזמן! איך הלוויין יודע שהוא נמצא נגיד מעל הודו, הוא כל הזמן מקבל מהקרקע, מקבל תחנות, ולפי אותה תקריאה הוא יודע איפה נמצא. אז אם לדוגמה אולי מקבל שום דבר מאוסטרליה, אולי יודע שהוא מעל... נכון. למי הוא יודע? מישהו שלא רוצה לשמוע אותו? אין בכלל בעיה. כי מספר חובים בעולם שעסקו בזה היו מיליונים. זה הולך ומתרחב. כמו שעכשיו הזכרתי את השידור הדיגיטלי, תבוא לחובבים, אני לא יודע אם שמעת בך שיש שידור דיגיטלי, נכון? מה זה, התמונות? לא, לא, דיגיטלי דיבור. אבל הנה, זה עובר מפה לאוזן, מפה לאוזן, מפה לאוזן, עכשיו הוא ידבר עם מישהו אחר, צריך לתפוס את צורי שהוא... עכשיו תחפש. לא, לא, צריך לדבר עם צורי שהוא גם... לא תשמעת אותו, שהוא יעלה על זה. מה? זה לא אני ברגע שאתה מעלה אותו במיקום מסוים, כדור הארץ. את מי, את הלוויין? נו. ויש אור השעון ללוויין עצמו, הוא יודע שמתחיל מאוד, הוא לפי זמנים, הוא יודע. צריך לדעת שמישהו שומע אותו.
הוא צריך להתחבר למישהו. הוא אומר שהוא צריך לדעת שמישהו משדר מאוסטרליה, אז הוא יודע שהוא מאוסטרליה. לא אוסטרליה, הוא שם... התחנות שלנו, גם כשאתה לא משדר, הן משדרות מידע שהן קיימות... לא, השאלה הוא יודע איפה הוא נמצא בזכות מישהו שמשדר לו מהקרקע או לבד? לא, לא, הוא יודע גם איך שהוא נמצא, אבל זה לא אומר שהוא יודע שנמצא מעל אוסטרליה, שיש לו גם קשר עם אוסטרליה. אתה מבין? אז הוא צריך גם לקבל, כדי ליצור את הקשר בינו לבין תחנת הקרקע, הוא חייב לשמוע את תחנת הקרקע. טוב. הוא כועס. טוב, אני רוצה לעבור לשלב הבא. על הלוויין. הלוויינים משוגרים במספר מסלולים. אני רוצה ממש בקיצור, כי אני רוצה להקדיש גם זמן לשאלות. אם זהו כדור הארץ, מסלול אחד הוא מסלול מעגלי. מסלול מעגלי, זאת אומרת שהלוויין נע בצורה מעגלית כדור הארץ, זה קורה ברוב המקרים כשהלוויין הוא מאוד מאוד נמוך. לוויינים בערך מתחילים מגובה של 100 קילומטרים, עד כמה מאות קילומטרים. הלוויינים שאני מדבר עליהם, לוויני חובבי הרדיו. רק שתיקחו סדר גודל, ספינת החלל הבינלאומית נעה בסביבות ה-360 עד 400 קילומטר מכדור הארץ, זה הכל. זאת אומרת, תבינו שאין בעיה עם משדר קטן של וט אחד להגיע ללוויין כשהוא נמצא מעליך, אם אתה רואה אותו. הבעיה בלוויין כזה, שזמן ההקפה שלו הוא בערך 90 דקות. והוא מאוד נמוך. זאת אומרת, אם הלוויין חולף מעליך, ממש ממש מעליך, כי הוא יכול גם לעבור באופק, או שלא תראה אותו בכלל. או בצד השני שכדור הארץ הוא יכול להסתובב ותראה אותו. אבל, אם הוא חולף מעליך, התקשורת היא לכל היותר סדר גודל של 15 דקות. תחשבו, הוא מקיף את כדור הארץ תוך 90 דקות, שעה וחצי. אנחנו נראה שאחד הפרמטרים של מהירות הלוויין וזמן ההקפה שלו זה הגובה שלו. כשנדבר על לוויינים, נדבר על זה בהרחבה. חלק גדול מלווייני חובבי הרדיו הם כאלה. אבל זה לא מספיק. הזמן הוא נורא קצר לתקשורת. ואז בנו מסלול אחר. מסלול אליפטי ארוך. אם זה כדור הארץ, בנו איזשהו מסלול כזה, שהוא מסלול אליפטי ארוך, כך שהוא מגיע כאן למרחק של כ-36,000 קילומטר מכדור הארץ. כאן הוא יורד בסדר גודל של 100 קילומטר, ואנחנו נראה שהוא נע בצורה אליפטית, אנחנו נגדיר בכלל מה זה אליפסה, כן? זה גם נושא להגדרה. הוא נע בצורה כזאת, שכשהוא קרוב לכדור הארץ, וזה עניין פיזיקלי, אנחנו נדבר על זה מבחינה פיזיקלית בהמשך, כשהוא נע ליד כדור הארץ, הוא נע מהר מאוד, אבל כשהוא מתחיל להתרחק, ככל שהוא מתרחק, הוא נע יותר ויותר ויותר לאט. הכי לאט, כשהוא נמצא ב-36,000 קילומטר. אחר כך הוא מתחיל לנוע יותר מהר, הוא נע מהר ולאט. נדבר על המהירות היחסית. לא, הפך המשיכה. אנחנו נדבר על זה אחר כך. עזבו את הפיזיקה. המהירות שלו היא קבועה, לא? עזבו את הפיזיקה. יחסית אלינו... עזבו את הפיזיקה, עזוב. בסדר? הוא משנה את המהירות שלו, ממש, הוא משנה את המהירות שלו. אם תבדוק כמה, איזה מרחק הוא עשה פה בחצי שעה, ותבדוק בחצי שעה איזה מרחק הוא עשה פה, תראה, כאן בחצי שעה הוא לא עשה כמעט שום דבר, הוא עמד כמעט במקום. וכאן בחצי שעה הוא הקיף, מה חצי? זמן ארוך מדי, הוא הקיף את כל כדור הארץ. הוא משנה את המהירות שלו. מה זה נותן לנו? זה נותן לנו שמפני שהוא נמצא פה, הרבה מאוד זמן, סדר גודל, מתוך 18 שעות שלוקח לו לעשות הקפה, לעומת שעה וחצי. מתוך ה-18 שעות האלה, 12 שעות, הוא נמצא בערך באזור הזה. זאת אומרת שב-12 שעות האלה הוא רואה 40% מכדור הארץ, כי הוא נורא רחוק, אז הוא רואה 40%, ואנחנו יכולים לתקשר דרכו שעות על שעות בתוך חצי מכדור הארץ.
זה היתרון. 12 שעות בערך? מתוך ה-18. יש לו אבינה שתמיד נשאר בו מעל אוכלנית. כן, רגע, אני לא יודע. כן, ולכן לתקשורת של הטלוויזיה. אני מעל הנקודה מסוימת. מה, מה? כמו שהוא אמר. רגע, לא הגעתי ללוויין הזה. עוד לא שיגרו אותו. יש הרבה, אני גם לא אדבר על כל הסוגים, על זה נדבר בהמשך, כן? לא, הלוויין הזה תכף אני אזכיר אותו. כן, לא, את זה אני אזכיר כי הוא מיוחד. אבל יש הרבה מאוד מסלולים, שכל מסלול יש את התכונות שלו, ואנחנו נדבר יותר בהקפה על הדברים האלה בהמשך. אז זהו לוויין, אלה לוויינים ששוגרו גם את חובבי רדיו, כשהמטרה היא בעצם תקשורת לזמנים יותר ארוכים, וכאן אתה יכול לנהל שיחה עם הצד השני, לאורך זמן של שעות, וזה בטוח שאתה יוצר תקשורת, כי אתה רואה את הלוויין מעליך כל הזמן. זה כבר לא קשור לדיגיטלי. לא, זה לא קשור. אתה יכול לדבר דיגיטלי, אבל זה גם דיבור. כן, זה דיבור. זה ברוב המקרים נסע לדבר. גם כן, אתה אומר לדבר עם הצד השני, בגלל שהצד השני יושב בתחום של 40. בתחום של אז, ברור. ואתה יודע מראש. מפני שאתה יודע את מסלול הלוויין, אנחנו נראה שיש לנו איזשהם פרמטרים, שנקראים פרמטרים קפלריאנים, שאני יכול להוריד אותו מנאסא, אני יכול להוריד אותו במקום אחר, על הלוויינים שלנו אפילו, כן? וגם על הלוויינים אחרים. ואני יודע בדיוק איפה או איזה כיסוי או משהו קרה לזה בשם פוטפרינט, טביעת רגל, כן, של הלוויין. אני יודע בדיוק עם מי יש לי סיכוי לדבר גם בעוד יומיים שלושה, כי אני יודע לצפות את זה מראש. כן. מסלול אליפטי במערכת מעגלית יש הבדל בצריכת אנרגיה שהוא זקוק לה כדי... אין לו אנרגיה בכלל. גם באליפטי או ב... ברגע ששיגרת לוויין... באליפטי גם לא? ברגע ששיגרת לוויין... בעיקרון אתה לא מפעיל מנועים, אין לו מנועים, לא מעניין אותי מנועים. מה? לא. לא מעט שום דבר. זו התכונה הפיזיקלית של הפיתוח המתמטי של התנועה שלו. אנחנו נדבר על הדבר הזה. גם אליפטי, יש כאן חוקי קפלר, שלושת חוקי קפלר, אני לא אדבר עליהם עכשיו, או שתכנס אליי לאתר, תוריד את הספר, ששם הכנסתי בפנים. או שתרשום, חוקי קפלר, אתה תראה מה זה. אבל איך הוא משדר בלי כוח? לא, הוא דיבר על הכוח מנועים, שכאילו אין לו מנועים, מבחינתי אין לו מנועים. יש לו תאי שמש כדי להפעיל את המשדרים, הקלטים, יש לו מצברים וכך הלאה, אבל אין לו מנוע שמשדר את הכיוון. מי הולך לתקן אותם? מה? מי יוצא לתיקון? אם אתה מתנדב, אז אפשר לשלוח אותך לחלל, לא יודע אם תחזור משם. המסלול הנוסף המעניין, כי הוא יוצא דופן, זה המסלול האחרון, ואני אומר עוד פעם, יש לי הרבה מסלולים שנדבר עליהם בהמשך, הוא מסלול שנע מעל קו המשווה של כדור הארץ, לוויין שנע מעל קו המשווה של כדור הארץ, בגובה של 36,000 קילומטרים בתנועה מעגלית, הגובה, אבל תנועה מעגלית, לא אליפטית, ואם הוא נע באותו כיוון שנע כדור הארץ, אז ניתן להוכיח פיזיקלית שהמהירות הזוויתית של הלוויין והמהירות הזוויתית של כדור הארץ זה אותו דבר. עוד במי שלא מבין את המונח אז אני אסביר את זה ככה. יש לי כדור שזז, אבל אם יש משהו שזז בדיוק באותה זווית, אז זה עושה סיבוב ב-24 שעות, וגם הלוויין עושה סיבוב ב-24 שעות, זה ייראה מכדור הארץ כאילו שהלוויין, כאילו שהלוויין עומד במקום אחד. מהירות שלהם שונה, מהירות הזוויתית זה... בדיוק. אז איך זה נקרא המסלול הזה? המסלול הזה, שנע מעל קו המשווה, אתם יכולים ליצור אותו תחת המונח קוואזי סטציו... נערי, הסטציונרי זה כאילו קבוע, סטטי, הקוואזי זה כמעט, כי אנחנו נראה שיש איזשהם שינויים קלים, יש גם שמות אחרים, אבל בואו נשאר בדבר הזה, כי מבחינתי זה מה שגם יגיד לי שהוא סטטי, כן? זה גם הגאו משהו? זה הגאו סטציונרי, כן, גאו, זה אותו דבר. לא, הלאו שזה נמוך, כן. זה גאו סטציונרי, זאת אומרת אם אתה רואה את המונח גאו סטציונרי, זה אותו דבר. אני מעדיף להשתמש ברגע זה בקוואזי, או להכניס גם את המונח הזה קוואזי סטציונרי,
כי הוא לא סטטי ממש בחלל, יש איזה זוזות קטנות שיוצרות איזושהי תנועה של שמונה, ואנחנו נדבר על זה כשנגיע. כל לווייני הטלוויזיה שלנו ותקשורת הרדיו הם כאלו. למה? בגלל נושא של העקיבה. בלוויינים האלה שאתם רואים פה, הקודמים, אנטנת המקלט שלנו, גם המשדר, כל הזמן צריכה לעקוב אחרי הלוויין כדי לדעת איפה הוא ולשדר אליו. הלוויינים האלה נמצאים על קו המשווה, וכאילו שהם נמצאים במקום אחד, כי אנחנו זזים והם זזים באותה מהירות זוויתית, אנחנו מקבלים את האנטנה פעם אחת ללוויין, ובזה נגמר העניין. האנטנות של יס. למשל, קחו את האנטנות של יס. קחו את האנטנות האחרות של לוויינים שאנחנו מחברים, קיבלנו אותה פעם אחת, יותר אין צורך לגעת. בסדר? אלא אם יזיזו לכם את הלוויין. וזה קורה, וזה קורה. אמרת להם נעים בערך 36,000 קילומטר. נכון. עכשיו, VHF ו-UHF. אם להגיע למרחקים כאלה? כן. אנחנו בודקים מה ההנחתה לאורך המרחקים האלה. משדר של ועת אחד, אתה מתוצלח. אי, לא, ועת אחד אולי לא יספיק. מה שאנחנו צריכים גם זה אנטנות מאוד כיווניות. אבל בוא תחשוב איזה הספק יש באנטנה, במשדרים של הלוויין. קטנים. ועובדה שאתה קולט אותם פה ללא בעיות. אבל בזמן שהוא ב-36,000 קילומטר... הוא כל הזמן ב-36,000. כל... לא, אבל באליפטי. אני מדבר על האליפטי. באליפטי הוא רק חלק מהזמן ב-36. אלה כל הזמן ב-36. ואתה קולט אותם? אם אתה נקטר לו 70 סנטימטר צלחת, אתה קולט את הלוויין. אבל הם זזים נורא לאט, לא? מי? כל הזמן ב-36,000. זה זזים נורא לאט, לא? מאוד מהר. אנחנו נחשב את זה, זה מהירות אדירה. שם הם נעים לאט אמרת, באליפטי הם נעים לאט, אז הם כל הזמן על זה. כן, אבל התנועה שלהם, יחסית למרחק האדיר שלהם, אם היית נמצא מחוץ כדור הארץ, מסתכל, היית רואה שהוא נע מאוד מהר. וכדור הארץ הוא עומד. הלוויין הזה כאילו עומד מקום אחד, כי גם אתה נע מהר. אתה מבין? תאר לך שאני מסתובב, ואתה כל הזמן מסתובב, ואני כל הזמן מסתכל עליך. כאילו אתה זז עם הלוויין? אתה זז. הלוויין זז איתך. טוב, תראו, על הדברים האלה אני רוצה שהם ידעו, בואו עושה את זה קצר, כי אני רוצה לנצל את הזמן. זה בעצם משהו שאל מקודם, לגבי לוויינים שהם... שמה? משהו שאל מקודם. זה משהו שאל, לוויינים קבועים בחלל. מישהו אומר שלא התנגשו שם? מה? מישהו אומר שלא התנגשו? כולם יש היו, היה לפני כמה חודשים, התנגשו איזה שני לוויינים כאלה. כן, יש איזשהו גורם שאחראי על זה או ש... אתה מקבל את המיקום המדויק כשאתה הולך לשגר לוויין. כן, אבל תמיד יש זוזות, זוזות כאלה. יש זוזות, אבל מרחקים שם אדירים. 36,000 קילומטר אמרנו. כן, אבל מרחק בין לוויין ללוויין הוא אדיר. אתה יודע כמה זה מעלה אחת? שני לוויינים שנמצאים במעלה אחת, אחד מהשני, נמצאים 100 קילומטר, אחד מהשני. אז יש לך שולחן, עוד 100 קילומטר, יש לך עוד שולחן כזה. מה אורך החיים של הלוויינים? עד שהוא מת. אנחנו נדבר על זה. זה תלוי מאוד, כל פעם מגלים פרמטרים נוספים שקובעים את אורך החיים. באופן כללי, הגובה שלו מכדור הארץ. כן הוא מנועים הרי. אם יש לו מנועים זה רק לתקן את המיקום. הבעיה היא האלקטרוניקה שלו. המצברים. אם זה סיני... מצברים שנגמרים. אם זה סיני זה מרחק פחות מאוד. למה המצברים של 7-8? אל תזלזל בסיני. אתה מבין, ברוב המקרים האלקטרוניקה הולכת, המצברים הולכים. ואז מה עושים? לפני שהמצבר הולך לגמרי, מוכרים את הלוויין למישהו אחר. לא, אני מדבר ברצינות.